את החדר של סתיו אתם מכירים? בואו ותראו איך אני מסדרת אותו. הנה סתיו מגיע. שלום ילדים וילדות, אני סתיו בכל הצבעים. וואו, לאן הגעתי? כל כך יפה כאן. זה הזמן למערפול את הקסמים. סתיו בכל הצבעים. קדימה רולי, הגיע הזמן לצאת לטיול. ירוק פה מסביב. שלום לך, הנה חמוד קטן. איזה כיף. סתיו היה פשוט נפלא. נצנץ בכל הצבעים, בערוץ יויו.